The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. שלום לכל מי שהגיע לוובינר, אתם שומעים אותי? אתם יכולים לכתוב לי בצ'אט אם אתם שומעים? מישהו מהמשתתפים יכול לכתוב אם הוא שומע אותי טוב? כן. מישהו מהמשתתפים של הוובינר יכול לכתוב אם אתם שומעים אותנו? טוב, נראה לי שאני מתקין את שום, יש איזה תגובה של הווידאו, חד חד חד, נראה שזה מגיב. חד חד חד. ליאור, אתה שומע אותי? ליאור? אוקיי, אני מבין שאתם שומעים, אז יופי. ברוך הבא לוובינר של פוליספייס. מי שלא מכיר אותי, אני מיכאל, מהנדס בסיסטמטיקס, עובד על הנושאים של יצירת קוד C ושל וריפיקציה של קוד C, וכמו שדיברנו, היום אנחנו נדבר על הנושא של כלי שנקרא פוליספייס. אגב, אם יש לכם איזו שאלה, אז אנא חכו לסוף ההרצאה, בסדר? תודה רבה. בואו נדבר על מחיר השגיאה, 7.5 מיליארד דולר, זה המחיר שנקבע
בשנות ה-90 מחברת אוריון, אריאן, סליחה, בטיל שלמעשה נקרא אריאן 5, ולמעשה התפוצץ בגלל שגיאה של אוברפלו, זה משהו שקרה בשנת 96. מה שקרה זה שברביעי ליוני 96 שיגרו את הטיל, בדקו את התוכנה כמו שצריך, לקחו למעשה את התוכנה מטיל קודם שנקרא אריאן 4, אבל לא בדקו שהרגיסטרים ברוחב של 16 ביט למעשה לא הספיקו לתוכנה החדשה. ולמעשה מה שקרה שם זה שנוצרה למעשה בתוכנה שגיאת אוברפלואו. אנחנו נחזור למקרה הזה עוד מעט. בינתיים מה שאני רוצה לספר לכם זה שיש הרבה מערכות מורכבות של תוכנה, זה לאו דווקא טיל, גם יכול להיות משהו שהוא בתחום המדיקל, בתחום הרכב וכן הלאה. זאת אומרת, זה שאתם בונים איזושהי מערכת תוכנה מורכבת עדיין לא אומר שאתם מוצאים את כל הבאגים בשלב הרנטיים. בדרך כלל הבאגים ברנטיים זה באגים של לואו לבל בקוד ה-C שלכם. בואו נדבר על זה קצת. אז מה שאני מדבר עכשיו זה לא באגים של פונקשנל או של טיימינג, זה באגים ברמת לואו לבל קוד ב-C או ב-C++. למעשה זה באגים שאי אפשר למצוא אותם בזה שבדקתם את כל התוכנה שלכם מבחינת פונקשנל, זאת אומרת input, output. יש כלים שעוזרים לכם גם בסימולינק וגם במטלאב לסמלץ את הקוד ולמעשה לוודא שאתם עושים את התוכנה שלכם נכון מבחינת הפונקשנל, ויש כלים לא של מטרוקס שלמעשה עוזרים לכם לוודא שאתם בנושא הטיימינג עובדים נכון. עכשיו אני מדבר למעשה על נושא הרנטיים לואו לבל באגס. מסתבר שכשליש מהארורים נובעים דווקא לא מפונקשנל ארורס, אלא דווקא מלואו לבל באגס, ולפי מחקר של IBM ברקלי, יותר מחצי מהשגיאות הקטסטרופליות נובעות דווקא מלואו לבל באגס של רנטיים. אלה שגיאות שלמעשה מאוד קשה למצוא אותן בשלב הדיבאגינג הסטנדרטי. בואו נדבר קצת על הכלי שלנו שנקרא פוליספייס, ותכף אנחנו נפצל אותו לשניים, אבל בגדול מה שהכלי הזה עושה, בשלב ראשון הוא פשוט מוצא באגים. יש עוד כלי finding bugs בשוק, אבל זה אחד. הרמה היותר מתמטית שלו גם מוכיחה את הקוד, אנחנו נדבר על זה תכף. הכלי הזה גם מספק לכם איזושהי וריפיקציה של סטנדרטים, כמו MIS-RAC, אם אתם מכירים, או JSF, שזה Joint Strike Fighter, שזה תקן, סליחה, לקוד C++ שפותח ל-F35. הכלי שלנו גם מספק לכם מטריקות. למעשה פעם ראשונה יש לכם איזשהו כלי שנותן לכם למעשה איזשהו מספר איכות של הקוד. וכמו כן הוא גם עוזר לכם לעשות סרטיפיקציות לכל מיני תקנים כגון IO 178, ISO, IEC וכן הלאה. אז הכלי שלנו למעשה מחולק לשניים, יש את הבאג פיינדר שהוא הרמה יותר בסיסית והלא מתמטית, שהוא סתם מוצא באגים, כן, יש באג או אין באג, ויש את הכלי היותר מתמטי שלמעשה מוכיח את הקוד, קוד פרובר, ואנחנו נתאר את זה תכף. אז אם אני עובד עם הבאג פיינדר, יש לי היום 178 statically checkable defects, זאת אומרת זה כלי שמוצא די הרבה דיפקטים או סוגים של דיפקטים, למעשה, אבל עושה את זה בצורה שהיא די צרה ולא מתמטית. הכלי היותר עמוק נקרא קוד פרובר, וזה כלי שלמעשה בודק פחות חוקים, אבל הוא מוכיח אותם בצורה מתמטית. אוקיי, אז זה השוני למעשה בין הבאג פיינדר לבין הקוד פרובר. למעשה אתם בודקים קודם כל את הקוד דרך המסננת של הבאג פיינדר, ואז אחרי שתיקנתם את הבאגים, אם יש באגים בקוד, אתם מעבירים את זה דרך המסננת היותר צרה של הקוד פרובר. בואו נדבר שנייה אחת על הבאג פיינדר. אז הבאג פיינדר למעשה, כמו שתאר, מסווג לכם אם יש באג, צבע אדום, או אין באג, שאז הוא לא יסמן לכם כלום. למעשה, אם יש לכם באג שהוא זיהה וזה באמת באג וזה לא false positive, אז אתם תתקנו וכן הלאה. אם זה לא באג, אתם לא באמת יודעים מה יש שם. כלומר, בשיטה הזאת יש לכם X באגים בקוד, אדום, וכל היתר שלא צבוע בכלום, אין לכם מושג אם, זה, אם יש שם עוד איזה באג שמתחבא. נקרא לזה, בתוך הקוד, בגלל שהאנליזה של הבאג פיינדר היא לא מתמטית, היא לא פרובבל, היא לא יכולה להוכיח את כל הקוד. חשוב לזכור שגם יכולים להיות false positive גם בבאגים שהוא מסמן כבאגים, יכולת שלמעשה זה לא באג, כן? אנחנו משתדלים לצמצם את מספר ה-false positive, אבל עדיין יכולים להיות false positive,
ומצד שני, יש לנו הרבה באגים שכנראה אנחנו לא נמצא בשיטה הזאת, שבשקף הזה הם false negative. נדבר על הקוד פרובר עכשיו, שזה הרמה היותר מתמטית, אז פה אנחנו צובעים מראש את כל הקוד בצבע כתום, ולמעשה אנחנו מצמצמים את הכתום, כתום זה למעשה קוד שלא הוכחנו עדיין, ולמעשה הקוד פרובר מנסה להוכיח את הקוד ולסווג אותו לצבע ירוק, אדום, אפור, וכן הלאה, שתכף אני אסביר מה כל צבע. אנחנו מנסים לכוון את רוב הכלי שיוכיח לכם כמה שאפשר יותר מהקוד, שרוב הקוד שלכם למעשה יצבע בצבע ירוק, אדום אומר שבטוח מתמטית יש בנקודה הזאת של הקוד איזשהו באג, אפור אומר שיש לכם באותה נקודה פשוט dead code, ומשהו לא סיווג לאף צבע, נשאר פשוט בצבע כתום. אז מה מיוחד בקוד פרובר? דבר ראשון, זה משפט יפה שאומר, program testing can be used to show the presence of bugs, but never to show their absence. זאת אומרת, אתם יכולים לדעת מכלים סטנדרטיים כמה באגים מצאתם, אתם לא יודעים כמה באגים עוד יש לכם. משפט השני, זה אם אתם לא יודעים כמה באגים עוד יש לכם, מתי אתם עוצרים את הטסטינג? בדרך כלל אתם עוצרים את הטסטינג שיש לכם איזה דדליין. המשפט השלישי זה, תחשבו על זה שאם היה לכם כלי שנניח אומר לכם שכל הקוד שלכם הוא למעשה מוכח נכון, למה אתם צריכים לבזבז זמן על כל הריוויואים? שזה הצד השני של מציאת באגים, דווקא להוכיח את הקוד שאין בו באגים, כן? אז בואו נדבר על מה שהקוד פרובר למעשה עושה בפועל. אם יש לנו פונקציה הכי פשוטה עם שתי כניסות, בתחום של אינט 32, הטווח הוא מ-מינוס 2 בגובה 31 פלוס מינוס עד 2 בגובה 31, אתם תידרשו בשביל להקיף את כל טווח הדאטה של שני המשתנים, משהו כמו 4.6 כפול 10 בגובה 18 טסט קייסס. בסדר, בשביל להפעיל את כל הקוד בכל המצבים. מה שיקרה זה שזה ייקח לכם במחשב סטנדרטי של אינטל 339 אלף שנה. זאת אומרת, למעשה, exhaustive testing is impossible. אתם לא באמת יכולים לבדוק את כל מצבי הקוד בדאטה פס ובקונטרול פס על כל ערכי המשתנים אף פעם. אוקיי? וזה שאתם בודקים, שוב, אני מחזיר אתכם קצת אחורה, זה שאתם בודקים את הקוד functional testing, זה לא מכסה את כל ה-low-level bugs. אם ניקח מקרה פה של קוד C די פשוט, יש לנו ray בגודל 100, יש לנו פוינטר שמצביע עליו P, שימו לב שבתחילת הקוד אנחנו מאפסים את כל עברי הבאפר הזה, דרך P שווה 0, בסדר? למעשה, אתם תראו שלמעשה אנחנו צובעים את הקוד, כמו שהסברתי, לגרין, רד, גריי ואורנג', למעשה מה שיקרה זה שהכלי יצבע לכם כל חלקי הקוד. כן? זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים שנייה אחת על הקטע של האיפוס, אז הפוינטר פונה לאזור שהוא חוקי, לכן הוא יצבע בצבע ירוק. אם אני מסתכל, תשימו לב שיש פה עוד איזשהו משפט של P++, לכן P בקטע קוד הזה השני יהיה מחוץ לבאונדרי של ה-array, ולכן כשאני עושה star P שווה 5, זה תמיד יהיה באג. תמיד אני פונה לאזור שהוא מחוץ ל-array, אוקיי? לכן הוא צבוע מתמטית בצבע אדום. וכן הלאה, אם אני מסתכל על ה-dead code, דוגמה, אז יש לי פה את המשפט if get oil pressure גדול מ-0, נניח שה-oil pressure תמיד הוא חיובי, ולכן ה-else הזה תמיד הוא מיותר. בסדר? זה קטע קוד שאף פעם לא יופעל. בואו נסתכל שנייה אחת על הכתום, unproven, אם אני מסתכל על למטה, star p פחות i שווה ל-10, בואו נחשוב רגע למה הוא לא אדום, בגלל שזה תלוי בערך של i, כן? אם i שווה שווה 0, סימן שזה בדיוק כמו מקרה של star p שווה ל-10, ואז אנחנו מחוץ לבאונדרי ויש באג, אם i גדול מ-0, למעשה זה פנייה שהיא חוקית, לכן אם יש מקרה שהוא מתמטית פעם באג ופעם לא באג, אנחנו גם אותו נצבע בצבע כתום. אוקיי, אז זה לדוגמה מקרה כזה, יש לנו גם את הפרפל, שזה סגול, שזה בדיקות של חוקים, פה יש לדוגמה חוק של מזרסי או של JSF, לדעתי מה שהחוק הזה פה אומר, שאסור לעשות אריתמטיקה של פוינטרים, אבל צריך לבדוק את זה, אבל בגדול, אתם תקבלו גם סוג של דיווח על כל ה-violation של חוקי מזרה או JSF. בואו נסתכל על עוד מקרה של מה שהכלי עושה, למעשה הכלי הוא מפשט את הטווח של הדאטה בכל נקודה בקוד,
אם אני מסתכל על A שהוא אינטג'ר, אז הוא רץ לי בין מינוס אינט למקס אינט בי דפולט. אגב, אתם בתור יוזרים יכולים להוסיף או לצמצם את הטווח של A. כלומר, אפשר להגיד לו לא, A הוא לא ממין אינט עד מקס אינט, אלא הוא מ-0 עד מקס אינט. אפשר לעשות את זה גם בכלי עצמו, וככה לכוון יותר טוב את האנליזה של הכלי. אם אני עושה A שווה A פלוס 2, עכשיו יש לי צבע כתום על הפלוס. למה? בגלל שיש מצב שאם A היה מקס אינט, או מקס אינט מינוס 1, אני אקבל פה שגיאה של אוברפלו. וכשאני ממשיך עם A, אני מניח שהפלוס הוא בסדר. זאת אומרת, אני מפשט את A הלאה בטווח של מין אינט 2 עד מקס אינט. אם אני מסתכל על המשפט הבא של if A שווה שווה 3 וכן הלאה, אז פה אני מצמצם את הרנטיים שלי ל-A בטווח של 3, 7 ו-12 עד מקס אינט. זאת אומרת, אם אני מסתכל על החלוקה C חלקי A פחות 8, אני יודע שלא יהיה לי פה division by 0, בגלל שה-A אף פעם לא יהיה 8. כן? ושוב, אני עושה את זה ללא ריצה של הקוד, אלא בזה שאני משתמש בכלי כמו קוד פרובר. מה שיפה בכלי הזה שהוא כאילו עושה runtime ללא runtime. אוקיי, אז למעשה מה שאתם מקבלים גם מהכלי הזה, חוץ מזה שהוא מוכיח את הקוד, זה איזשהו מדד איכות שאתם יכולים לשים על הפרויקט לכם, נניח אתם קובעים פה מדד של 92%, ורק כשהקוד שלכם מגיע לרמה של קוד proving של 90%+, אתם משחררים את הקוד. יש לכם פעם ראשונה איזשהו מדד שאפשר להשתמש בו. מדד שהוא מתמטי, וזה כמובן ציר הזמן, מה שאתם מסתכלים פה זה ציר הזמן של הפרויקט. אפשר להסתכל גם על הציר של המודולים, כן? ציר X פה, נקרא זה ציר של מודולים, שלמעשה אתם עושים acceptance test, ואם איזשהו איש תוכנה נותן לכם איזשהו מודול שלא עבר את הגייטווי הזה, את הסף הזה אפשר להגיד לו, אנא שפר את הכתיבת קוד שלך, תעבוד יותר לפי סטנדרטים של מזרעה, תשפר את הסיבוכיות של הקוד, ככה שהרמת פרובינג של הקוד תהיה 92% לפחות, או איזשהו מספר שאתם קובעים. יש גם מדדים של התעשייה, איכות של התעשייה שנקראים SQO 1 עד 6 ו-Exhaustive, הכלי ייתן לכם את זה, למעשה SQO זה איזשהו מדד שהוא משוקלל של ה-Software Metrics, של הרול, של המזרה רול או של ה-JSF רול, violations ושל ה-number of red, gray ו-orange report. זה משהו שאנחנו משקללים אותו לאיזשהו מדד שנקרא SQO 1 עד 6, ולמעשה אתם מסתכלים פה על הדוח, אז יש לכם fail או pass, אם אתם עומדים ב-SQO או לא. זה משהו שגם כן אתם יכולים לקבל מהכלי. אפשר לרשום את כל התוצאות של הכלי הזה באיזשהו סרבר מרכזי, ולהתחבר אליו דרך דסטופ, דרך סוג של, נקרא לזה, אתר, שכולם יכולים לעקוב אחרי ההתקדמות של התוצאות, של האיכות של הקוד. בסדר, זה משהו שהוא מרכזי, אפשר לעשות גם את זה. בואו נדבר קצת על certification, אז בנושא של certification, הסרטיפיקציה הכי מחמירה בשוק של ה-AeroDef נקראת DO-178, יש לנו גם DO-178 qualification kit, שבאמצעותו אתם יכולים למעשה להכשיר את ה-PolySpace, ולקבל קרדיטים עבור ה... תהליך הזה של הסרטיפיקציה. בסדר, אז לדוגמה, יש לכם משהו שאתם צריכים להגיש דוח, בואו נסתכל על בולט מספר 2, ה-source code is verifiable. זאת אומרת, אתם צריכים להוכיח לרשויות שהקוד שלכם ניתן לבדוק אותו. בסדר? זאת אומרת, מה שאתם יכולים פה לעשות זה לקבל את הקרדיטים מתוך הבדיקות של ה-dead code של הכלי שלנו, כן? וממש אפשר להשתמש בזה בתור משהו שאתם מגישים אחר כך לרשויות. יש לנו את כל הטפסים ב-DO-178 קיט הזה, שאתם יכולים להשתמש ולמעשה להכשיר את הכלי שלנו עבור הסרטיפיקציה. יש לנו לא רק DO-178, גם IEC מכל מיני סוגים ו-ISO. בתוך הכלי, דווקא בתוך ה-Backfinder, שזה הרמה שהזכרתי בהתחלה, שהיא יותר בסיסית, יש לנו הרבה בדיקות של security, כל התחום של הסייבר, יש לנו בדיקות של security, של tainted data, שזה data שיכול מבחוץ, להשפיע על הקוד, יש לנו בדיקות שם של ריסורס, ויש גם ממש מזרה רולס, שבודקים את הקטע הזה של הסייבר. יש פה איזושהי רשימה חלקית של הבדיקות שהקוד עובר עושה, גם ב-C
וגם ב-C++. תשימו לב שיש איזשהו הבדל בין C לבין C++, כי C++ זה כמובן שפה שהיא יותר object oriented. המספר פה הוא די מצומצם, אבל תשימו לב שזה יותר עבור ההוכחה הרובסטית של הקוד, כן? אז אלה חלק מהבדיקות שהקוד פרופר עושה. אם אני מסתכל על ה-Bug Finder, אז יש לו כמובן יותר בדיקות, אבל ברמה שהיא לא מתמטית. יש פה קטע שהוא בצבע תכלת, שזה חוקים שמורצים רק ב-Bug Finder, אוקיי? אז אם אתם תשימו לב, בקטע של הנומריקל, אנחנו משתפים את החוקים גם עבור ה-Bug Finder וגם עבור הקוד פרובר. הקטע שהוא תכלת, לדוגמה, הזיכרון הדינמי, זה חוקים שאין להם הוכחה שהיא מתמטית, וזה נבדק רק ב-Bug Finderים. זה לא נבדק דרך הקוד פרובר. כל מיני חוקים שלדוגמה אם עשית פרי למלוק וכן הלאה. יש לנו גם, אני הזכרתי קצת בין השורות, שיש לנו גם מטריקות, אז הכלי הזה גם מוציא לכם, גם הבאק פיינדר וגם הקוד פרובר, מוציא לכם את המטריקות של הקוד, כמה פיילים יש לכם מבחינת הפונקציות, איזה פונקציות, את המבנה של הפונקציות, את הסיבוכיות, כמה שורות קוד וכן הלאה. בסדר, זה חלק מהמדד שמשתכלל לתוך ה-SQO שהזכרתי מקודם. נדבר קצת על סיפורי לקוח, אז יש לנו שתי סיפורים מחול, יש לנו את המטוס שנקרא M346, זה מטוס איטלקי שגם משרת בחיל האוויר היום, הם עשו לו את האוטו-פיילוט דרך תקן של DO-178B Level A, ורשיינו אותו דרך הכלי שלנו. זה סיפור מספר אחד. סיפור מספר שתיים זה הטיל בשם הוק, שגם שרת בחיל האוויר, וגם אותו שיינו את התוכנה שלו, יותר נכון, דרך הכלי שלנו. אז אלה שתי סיפורי לקוח. אני מחזיר אתכם שנייה אחת אחורה בשביל לסגור את המעגל לאריאן 5 שהצגתי אותו. אז אריאן 5 נפל בגרסת, בשיגור 501, והצליח אחרי שהוא נבדק עם הכלי של הקוד פרובר, בפלייט מספר 502, אז הוא שוגר בהצלחה. חשוב להזכיר, אני לא הזכרתי שגם הכלי שלנו מוסחר בשנת 99 אחרי המקרה הזה, ושמטוורקס קנו אותו בסביבות שנת 2007. החל מ-2007 הוא חלק מהכלים של מטוורקס. בסדר, אז זה לגבי הכלי. אז יש שלושה דברים שאני רוצה שתיקחו מההרצאה היום. קודם כל, הכלי שלנו מאפשר לכם to gain confidence in your code, להגדיר את הביטחון שלכם בקוד. דבר מספר 2, אתם יכולים להקטין את זמן הטסטינג, הדיבאגינג והסרטיפיקציה. הדבר השלישי, אתם יכולים פשוט להשיג איכות קוד יותר טובה בזמן יותר קצר. בסדר? אז אלה שלושת הטייקוויז של ההרצאה, אם אתם משתמשים בכלי הזה. גדול, תודה רבה, סיימנו, אם יש איזה שאלות, אני אשמח. אם אתם יכולים לכתוב את זה, ואני אענה דרך הצ'אט, או ש... זה יהיה יותר טוב? אולי נעשה את זה יותר פשוט, אני אתן לכם פשוט אופציה לדבר, כיוון שאנחנו יחסית מעט. האם תהיה אפשרות לקבל הקלטה של ההרצאה? אני חושב שכן. טוב. מישהו רוצה לשאול? אוקיי, אז תודה רבה לכם. המשך יום טוב.